תורה מ"ח, חלק ב'. כשאדם נכנס בעבודת השם, אזי הדרך שמרין לו התרחקות, ונדמה לו שמרחיקין אותו מלמעלה ואין מניחין אותו כלל להיכנס לעבודת השם. ובאמת, כל ההתרחקות הוא רק לא התקרבות, וצריך התחזקות גדול מאוד מאוד לבלי ליפול בדעתו חס ושלום, כשרואה שעוברים כמה וכמה ימים ושנים, שהוא מתייגע בהגיעות גדולות בשביל עבודת השם, ועדיין הוא רחוק מאוד, ולא התחיל כלל לכנוס לשערי הקדושה, כי רואה עצמו שהוא מלא עדיין אביות וגשמיות, והירורים ובלבולים גדולים, וכל מה שהוא רוצה לעשות בעבודת השם איזה דבר שבקדושה, אין מניחין אותו. ונדמה לו כאילו אין השם יתברך מסתכל עליו כלל, ואין רוצה כלל בעבודתו, מחמת שהוא רואה שהוא צועק בכל פעם, הוא מתחנן, הוא מתנפל לפניו יתברך שיעזרהו בעבודתו, ואף על פי כן עדיין הוא רחוק מאוד מאוד. על כן נדמה לו כאילו אין השם יתברך מסתכל עליו כלל, ואין פונה אליו כלל, כי הוא יתברך אין רוצה בו כלל. הן על כל אלה וכיוצא בזה, צריך התחזקות גדול, לחזק עצמו מאוד מאוד, ולבלי להסתכל על כל זה כלל, כי באמת כל ההתרחקות הוא לא התקרבות כנל, וכל הנ"ל עבר על כל הצדיקים, כאשר שמענו מפיהם בפירוש, שנדמה להם שהשם יתברך אין מסתכל ופונה אליהם כלל, מחמת שראו שזה זמן רב שהם מבקשים והגיעים ועושים ועובדים עבודת השם יתברך, ועדיין הם רחוקים מאוד מאוד. ואילו לא היו מחזקים עצמם מאוד לבלי להסתכל על זה, היו נשארים במקומם הראשון, ולא היו זוכים למה שזכו. והכלל, אהובי, אחי, חזק ואמץ מאוד, ואחוז עצמך בכל הכוחות להישאר קיים בעבודתך, ואל תחוש ואל תסתכל כלל על כל הנ"ל או כיוצא בזה. ואם אתה רחוק מאוד מאוד ממנו יתברך, ונדמה לך שאתה פוגם בכל שעה ממש נגדו יתברך, עם כל זה, כנגד זה תדע שאיש כזה, שהוא מגושם כל כך, כל תנועה ותנועה שהוא מנתק עצמו מעט מן גשמיותו ופונה להשם יתברך, היא גדולה ויקרה מאוד מאוד. ואפילו נקודה קטנה מאוד, שהוא נעתק מגשמיותו אליו יתברך, הוא רץ בזה כמה וכמה אלפים פרסאות בעולמות העליונים, כאשר תבין היטב מן המעשה של הצדיק שהתגבר עליו מאוד העצבות וכו', כמובן אצלנו. ועל זה ישמח מאוד, ויחזק עצמו בשמחה תמיד, כי עצבות מזיק מאוד מאוד. ודע, שתכף כשאדם רוצה להיכנס בעבודתו יתברך, אזי תכף היא עבירה גדולה כשיש לו עצבות, חס ושלום. כי עצבות היא סטרא אחרא, והשם יתברך שונא אותה. וצריך להיות עקשן גדול בעבודת השם, לבלי להניח את מקומו, דהיינו מעט מקצת עבודתו שהתחיל, אף אם יעבור עליו מה. וזכור דבר זה היטב, כי תצטרך לזה מאוד כשתתחיל קצת בעבודת השם. כי צריך עקשנות גדול מאוד מאוד, להיות חזק ואמיץ, לאחוז עצמו, לעמוד על עמדו, אף אם מפילין אותו חס ושלום בכל פעם. כי לפעמים יש שמפילין אחד מעבודת השם כידוע, אף על פי כן עליו לעשות את שלו, לעשות מה שיוכל בעבודת השם, ואל יניח עצמו ליפול לגמרי חס ושלום, כי כל אלו הנפילות והירידות והבלבולים וכיוצא בזה צריכים בהכרח לעבור בהם קודם שנכנסים בשערי הקדושה, וגם הצדיקים האמיתיים עברו בכל זה. ודע שיש אחד שכבר הוא אצל הפתח של הקדושה, והוא חוזר לאחוריו מחמת הבלבולים הנ"ל. או שאזי, כשהוא סמוך אצל הפתח, אז מתגבר עליו הסטרא אחרא, והבעל דבר מאוד מאוד רחמנא ליצלן,
בהתגברות גדול ונורא מאוד מאוד, רחמנא ליצלן. ואין מניחין אותו להיכנס לתוך הפתח, ומחמת זה הוא חוזר לאחור חס ושלום. כי כן דרך הבעל דבר, ועשית רע אחרה, כשרואה שהאדם סמוך ממש לשערי הקדושה, וכמעט שיכנוס, אזי הוא מתפשט עליו בהתגברות גדול מאוד מאוד, רחמנא ליצלן. על כן, צריך אז התחזקות גדול נגדו. ושמענו מצדיק אמיתי שאמר, שאילו היה אומר לו אחד, יהיה מי שיהיה, בעת שעסק בעבודת השם בתחילתו, אחי, חזק ואחוז עצמך. הייתי רץ ומזדרז מאוד בעבודתו יתברך, כי גם עליו עבר כל הנ"ל, ולא היה שומע שום התחזקות משום אדם. על כן, מי שרוצה לכנוס בעבודת השם, יזכור זאת היטב, וחזק עצמך מאוד, ועשה מה שתוכל בעבודת השם, וברבות הימים והשנים תכנוס לבטח בעזרתו יתברך לתוך שערי הקדושה. כי השם יתברך מלא רחמים, ורוצה בעבודתך מאוד. ודע שכל התנועות והעתקות שאתה ניתק ונעתק בכל פעם איזה מעט מן גשמיות לעבודתו יתברך, כולם מתקבצים ומתחברים ומתקשרים ובאים לעזרתך בעת הצורך. דהיינו, כשיש חס ושלום איזה דוחק ויצרה חס ושלום. ודע שהאדם צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד, והכלל והעיקר שלא יתפחד כלל. ודע שיש אילן שגדלים עליו עלים, שכל העלה צריך להיות גדל 100 שנים, והוא נמצא בפרדסים של השרים, וקוראים אותו בלשונם 100 שנים. ומסתמה, כשגדל 100 שנים, בוודאי עובר עליו מה שעובר. ואחר כך, בסוף 100 שנים, הוא יורה בקול גדול כמו כנס שרפה, שקוראים אורמטה. והבן הנמשל היטב. וראוי לילך עם מה שנאמר במאמר הזמרה לאלוקי בעודי בסימן רפ"ב. דהיינו, לבקש ולחפש, למצוא בעצמו איזה זכות ואיזה נקודה טובה, ובזה המעט טוב שמוצא בעצמו, ישמח ויחזק עצמו, ואל יניח את מקומו. ואף אם נפל למה שנפל רחמנא ליצלן, אף על פי כן, יחזק עצמו במעט דמעט טוב שמוצא בעצמו עדיין, עד אשר יזכה לשוב על ידי זה להשם יתברך, וכל הזדונות יהיו נעשין זכויות. ומה עשה הבעל שם טוב זכר צדיק לברכה על הים, כשעשיתו הבעל דבר וכו'. ומזה תבין עד היכן אתה צריך להתחזק ולבלי לייאש עצמך חס ושלום. ואף אם יהיה מה שיהיה, העיקר להיות בשמחה תמיד, וישמח עצמו בכל מה שיוכל, ואפילו על ידי מילי דשטוטה, לעשות עצמו כשוטה, ולעשות ענייני שטות וצחוק, או קפיצות וריקודים, כדי לבוא לשמחה, שהוא דבר גדול מאוד.